יוסי בעצם בגיל 11 חודשים קיבל חיסון פגום שהפך אותו להיות עיוור, חירש והיפראקטיבי. הוא למד את הקשר את שפת הסימנים בתוך כף היד, זאת אומרת הוא צריך לחוש אותם. במהלך השנים יוסי טעם יין והוא החליט שהוא רוצה כבר ללמוד את המקצוע, ואחרי 3 שנים סיים בהצלחה עם דיפלומה, ומאז חלם בעצם על להיות יינן מקצועי במסעדה, להוציא יין שלו. אנחנו מכינים יין כבר כמה שנים אצלנו בבית, יין לביתנו, כמה מאות בקבוקים בשנה. כשהכרנו את יוסי ושמענו על החלום שלו להיות יינן ולהכין יין של עצמו, אז אמרנו, זכות גדולה היא לנו לבוא ולהיות יחד עם יוסי ולהגשים לו חלום. יוסי למעשה מגיע מהשלב הראשון, מהבציר, התהליך עצמו של היין, התסיסה, אנחנו משתדלים לשלב אותו מההתחלה ועד הסוף. טעם של עץ. בודיגוי! יש מתיקות קצת. יש לו חוש טעם וריח מאוד מאוד חד. אז לפעמים הוא זורק נגיד טעם או ריח של עץ, משהו שנגיד אנחנו לא שמים לב. זה יין מאוד מיוחד, אנחנו מכינים את כל היינות של יוסי ביקב גוש עציון. התווית של היין היא מגיעה יחד עם רייל, ומה שבעצם רצינו להביא לידי ביטוי זה את הנגישות, את יוסי בבוקבוק. אין חלום שיוסי חלם שלא הגשים, אין אתגר שהוא לא מצליח לצלוח אותו. היי.